את הרב קלרי, נעשה כמה דברים. קודם כל, המנהג שכשמדברים אז צריכים לפתוח את האכסניה, אז ברגע האחרון הוא פתח את האכסניה הזאת, ארגן את הכל, פתח את הבית, מה שלא צפוי בערב פסח, שאף אחד לא יכול לעשות דבר כזה, אבל זה כבר ידוע שמשפחת הלר בעלי מידויס ותלמידי חכמים, כשהייתי חבר חדר של האח שלך בישיבה, 3 שנים הייתי חבר חדר, אז אני מכיר את המידויס, תלמיד חכם אמיתי. אולי יש לשאול, אומרים בבריס מילה, כשנולד התינוק הזה, אומרים זה הקוטן גודל יהיה. אז מה זה הלושן הזה? זה הקוטן גודל יהיה. מה זה גודל? מה המשמעות של העניין הזה של גודל? גודל זה לא סתם, כפי איזה מדד אומרים שמישהו גודל או לא גודל? כפי הגובה, כפי המשקל, אחרי שלא. גם בלושן חז"ל, תמיד אומרים קוטן זה מישהו פחות מבר מצווה, גודל זה לושן שהוא כן הגיע לבר מצווה. אז מה העניין של גודל? גודל וקוטן, מה זה העניין של גדלוס וקטנוס? מה זה קשור לבר מצווה? תמיד אומרים שבר מצווה זה שהוא הגיע לדס. אז תגיד, הוא דס, בר דס, אז במקום הלושן של גודל, תגיד בר דס, תגיד חכם. במקום להגיד קוטן, יכול להגיד פסי או טיפש או משהו כזה, לציין שהוא בר דס והוא לא בר דס, אז למה צריכים להגיד קוטן וגודל? מה העניין של גודל וקוטן? עוד שאלה, שבימים הבאים יש לנו שבס, שבס הגודל. שבס לפני פסח קוראים לו שבס הגודל. אז למה זה נקרא שבס הגודל? שבס זה מה זה שבס? איך אתה מודד שבס גודל מול שבס קוטן? שבס זה 25 שעות שבס רגיל, 25 שעות שבס הגודל. אז למה זה שבס הגודל? מה כל כך גדול בשבס הזאת? כן? אז יש לפחות, זה שאנחנו קוראים את זה שבס הגודל, אז יש לפחות 5-6 פירושים בראשונים, במפרשים שמצאתי. זה הכי מפורסם, זה מה שכתוב בטייסוס, שלמה זה נקרא שבס הגודל, בגלל שבאותו יום, בי' ניסן, אז הקדוש ברוך הוא אמר לכלל ישראל, ויקחו לכם איש שא לבית ועשה לבויס, שכל אחד ייקח זה, שהוא ייקח את זה, שזה יהיה מזומן לקורבן פסח שלו. אז כידוע שהמצרים היו עובדים את הסה, היו עובדים את הרועי רצוין, כבש רצוין, כל רועי רצוין. זה היה האלוהים שלהם, של המצרים. בזה שלקחו את האלוהים של המצרים ולא עשו שום דבר נגד כלל ישראל, זה היה נס גדול, אז בגלל שזה קרה בי' ניסן, וכלל ישראל יצאו ממצרים ביום חמישי, אז זה אומר שהי' ניסן הזה זה השבס לפני שיצאו ממצרים, אז זה נקרא שבס הגודל. אז השבס הזה קוראים לזה שבס הגודל. זה מה שכתוב בטייסוס, למה זה נקרא שבס הגודל. יש כמה עוד פירושים, נגיד את זה בקציר סוימר, בקיצור נמרץ. אחד זה בגלל שבפסוק האחרון של ההפטורה שקוראים בשבס הגודל, אז כתוב, הנה אנוכי שהולך למצעי לי האדובי לפני בוא יום השם הגודל והנורא. בגלל שכתוב הגודל, בפסוק האחרון, אז קוראים לזה שבס הגודל, בגלל שכתוב הגודל. כמו שבס נחר זה כמו שבס נחר או שבס חזון, אבל זה בדיוק להפך. שבס נחר או שבס חזון זה על פי המילים הראשונים של ההפטרה. פה זה כאילו המילים האחרונים של ההפטרה. זה פירוש אחד שזה קשור למילים של ההפטרה. עוד פירוש, למה זה נקרא שבס הגודל? בגלל שזה נשמע בדיחה, אבל כתוב את זה בראשונים, שבשבס הגודל יש מנהג שהרב של העיר דורש. אז כשהרב דורש כולם יושבים ומרגישים כאילו זה יום יותר ארוך מהרגיל. בגלל זה נקרא שבס הגודל. זה נשמע בדיחה, אבל ככה כתוב, יש כזה קצת, יש הגודל שלמה של מנחם קשר, אז מביא
כזה בשם הראשון. יש עוד צד שיש מקורות שכל שבס לפני החג, אז זה נקרא שבס הגודל. כאילו כדי להבחין, יש הלכות של שבס ויש הלכות של יום טוב. כן, ושבס ויום טוב, ההלכות הם לא שווים בכל הפרטים. אז כדי להדגיש שיש שבס שזה שבס, ויש יום טוב שזה גם נקרא שבס, אז קוראים לשבס שלפני היום טוב קוראים לזה שבס הגודל, ויום טוב זה כאילו שבס סתם. יש כזה עוד מחלק בראשונים, ועוד פרש חמישי, למה זה נקרא שבס הגודל, אז יש צד שכל שבס נקרא שבס הגודל. כן, שכמו שאומרים בתפילת רצי, בברכת המזון, שבס הגודל. כן, זה גודל וקודש. כן, זה גודל וקודש, כן? אז אומרים ששבס זה גם נקרא שבס הגודל. כל שבס זה שבס הגודל. יש אנשים, פעם ראיתי אנשים שנוהגים שבשבס הגודל לא אומרים גוד שבס, הם אומרים בשבס הגודל. לא יודע, יש כזה, סמך. הקופונים, אני רציתי לשבת קצת על הפרש השישי שמצאתי. ראיתי את זה לפני המון שנים בדרשות הצלח. שזה הדרשות של בעל הגנד ביהודה, אז הוא יש לו דרשה של השבס הגדול, והוא מביא פרש אחר, משהו שחשבתי שזה מקורי, אבל מצאתי את זה בעוד ספרים אחרים, גם כתוב את זה באוילר ספרים, שזה כלי יוקר, הדרשות של כלי יוקר, אז אוילר ספרים כותב את זה גם, וגם הדרשות הצלח כותב, למה זה נקרא שבס הגדול? בגלל שכתוב בגמרא, במסכת עבודת זרה, דף ג' עמוד א', דף ג' עמוד א', כתוב שאויבי כוכבים ועסק בתורה, הרי הוא ככהן גדול. אם יש לך גוי, כן, אויבי כוכבים, או עכו"ם שהוא עסק בתורה, אז הוא כמו כהן גדול. כאילו, הוא יכול להשיג את הדרגה כמו כהן גדול. כן, לאיזה נפקא מינה לא משנה בדיוק, אבל ככה כתוב בגמרא. אבל הגמרא מדגישה שזה לא לגבי השכר. לגבי השכר, גוי שלומד, שעסק בתורה, הוא לא מקבל שכר כמו כהן גדול. כן, למה? בגלל שכתוב שגודל המצווה ועשה יוצא ממי שאין לו מצווה. זה יותר חשוב, הוא מקבל יותר שכר, מישהו מצווה ועשה, מי שיש לו מצווה לעשות משהו והוא עושה את זה, יותר ממי שאין לו מצווה לעשות משהו והוא עושה את זה. אז פה, בי' ניסן, אז היה הפעם הראשונה שכלל ישראל היה להם מצווה לעשות, שהקדוש ברוך הוא אמר להם לעשות משהו, לקחת זה, והם עשו את זה. אז פה הם היו בדרגה של מצווה ועשה. אחרי כן, כתוב בגמרא ביומא, במסכת קידושין, כתוב שהאובס קיבלו כל התורה כולה. עקב אשר שמע אברהם בכלי, כתוב שאברהם אבינו קיים את כל התורה כולה, ויש מקורות שיעקב אבינו, הוא ציין את השום שבס, יש כל מיני, רצינו כבר שהאובס קיבלו את התורה. אבל בגדר אין לו מצווה ועשה. עכשיו שהם קיבלו מצווה מהקדוש ברוך הוא לקחת את הסט לקראת הקורבן פסח, אז היו מצווה ועשה. אז הם השיגו את הדרגה הזאת של גודל המצווה ועשה, יוצא ממי שאין לו מצווה, השיגו את זה דווקא בי' ניסן בשבת שלפני יציאת מצרים, אז הצלח כותב שבגלל זה נקרא שבס הגודל. למה נקרא שבס הגודל? בגלל שהשיגו את המיילה של גודל המצווה ועשה. ככה כתוב אצלך. אז קצת צריך להעמיק קצת בעניין הזה של גודל המצווה ועשה, יש שאין מצווה. לכאורה, כאילו מצד הסברה, אנחנו היינו חושבים שזה בדיוק אמור להיות להפך. מי שאין מצווה ועשה, אז הוא עושה מה שנקרא באנגלית אקסטרה קרדיט. הוא עושה מעבר ממה שהוא חייב לעשות. הוא עושה אקסטרה, הוא עושה... אני לא ביקשתי בכל לעשות את זה, ואתה עושה את זה? אז הייתי חושב שהוא אמור לקבל יותר שכר ממי שאמרתי לו לעשות את זה והוא כן עשה את זה. אז מה הפשט שגודל המצווה ועשה יוצא ממי שאין מצווה? למה אומרים שלא, דווקא אם כן מצווה, אז הוא מקבל יותר שכר ממי שאין מצווה? שמעת את השאלה? אוקיי. אז כתוב את זה ככה. יש כזה לשון בתוספות. למה גודל המצווה ויוצא מי שאין מצווה? ככה כתוב. מפני
שהוא דואג תמיד לבטל יצרוי ולקיים מצווה סבורי. מישהו מצווה ועושה זה ראשון של תסס ובוידה זו דווקא מומרן. מפני שהוא דואג תמיד לבטל יצרוי. מישהו מצווה ועושה, יש לו משהו שמתנגד, היצר הרע שלו מתנגד לציווי. אז אם הוא מצווה והוא כן עושה את זה, אז הוא דואג תמיד לבטל את היצר שמתנגד לציווי ולקיים מצווה סבורי, כדי לקיים את המצווה של הקדוש ברוך הוא. מישהו אינו מצווה, אז היצר הרע לא מתנגד כל כך לעשות דברים טובים, בגלל שבסדר, תעשה את זה, לא תעשה את זה, לא אכפת לי. אבל אם הוא מצווה, אז כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, אתה חייב לעשות את זה, אז היצר הרע, יש יצר הרע מבחוץ, יצר הרע מבפנים, אז הוא אומר לו, לא לעשות את זה, כל מיני תחבולות, כן, כיועץ לו למלך זקן וכסיל. אז זה כל מיני תכסיסים של היצר הרע. אז זה דווקא למישהו מצווה ועושה, יש לו את ההתנגדות של היצר הרע, והוא לוחם נגד היצר הרע, כן? אז דווקא לו הוא מקבל את השכר יותר ממי שאינו מצווה והוא עושה את זה. כמו שאמרו חז"ל, לפון צר האגה, כן? לפי הצער, לפי ההתאמצות שהוא מתאמץ, אז האגה, הוא מקבל את השכר. אז מישהו מצווה ועושה ויש לו התנגדות מצד היצר הרע והוא מתאמץ והוא דוחף את היצר הרע והוא לוחם כנגדו והוא מנצח עליו, אז הוא מקבל יותר שכר ממי שלא רוצה ככה, זה לא, זה פונקציה רעה. אולי גם, אולי זה קצת וורט חסידי קצת, אבל יכול להיות שיש בזה קצת אמץ, כתוב בחז"ל שכל הגודל מחברו יצרי גודל ממנו. אז הפשט הוא שאם הוא יותר חשוב או משהו כזה, אז היצר הרע שלו מתנגד בצד ההפך. או אולי יכולים לקרוא את זה כאילו מאמר מסורס. כל שהיצר הרע, כל שיצרי גודל ממנו, אז הוא גודל מחברו. כאילו להבין את זה בכיוון כזה. יש כזה מהלך. הקופונים, אז מי שמגיע לדרגה של בר מצווה, כן? אז כתוב במשנה, כן, בין 13 למצווה. איפה כתוב את המשנה הזאת? בין 13 למצווה, מסכת אופס. כן, כתוב בין 13 למצווה. לא לפי גרסה, הרמב"ם לא גורס את המשנה הזאת. אבל אנחנו, יש לנו את הגרסה הזאת במשנה. כן, בין 13 למצווה. עכשיו שהוא בין 13, אז הוא גדר מצווה ועושה. כן? אז אם הוא מצווה ועושה, כמו שהצלח אמר שמצווה ועושה, אז קוראים לשבס הזאת שאנחנו מצווה ועושה, קוראים לזה שבס הגדול, אז כשילד הגיע לדרגה של מצווה ועושה, אז קוראים לו גם גודל. אז בגלל זה קוראים לו, זה קוטן גודל, זה פשט, לא פשט, אני לא יודע פשט, זה הדרוש של זה קוטן גודל יהיה, וזה מה שחז"ל אומרים, גודל וקוטן. גודל, הוא הגיע לדרגה הזאת שהוא מצווה ועושה. זה מה שרציתי להגיד. יש להם עכשיו פעמיים, עכשיו בשבת הזאת יש להם פעמיים, בשבוע הזה הם יהיו גם מבחינת הגיל וגם מבחינת כן, כן, בדיוק הראשונה. דבר בעיטה מעצמם. Skoja! Skoja! Skoja!